שלום שלום, כאן סיפורי מילה. אני עכשיו זה זמן הקורונה, אז אנשים לא עובדים ואנחנו בבית, אז יש לנו זמן לספר סיפורים ולהקליט כמה וכמה מהם, כי יכול להיות שאחרי הזמן הזה נחזור לעבוד, נהיה נורא עסוקים וכל הסיפורים האלה חבל שיאבדו. אז אני עושה את זה בעברית ובאנגלית, ואני מקווה שמישהו יעזור לי עם הקוריאנית, כי בסופו של דבר היא גם צריכה עוד שפה אחת. טוב, בסדר. אז רציתי רק להזהיר אתכם כמה דברים. דבר ראשון, לפי המחקר האחרון שמצאתי, ללמד ילדים בגיל הזה לפחות דרך וידאו שפה אחרת, זה לא עובד כל כך טוב. הם בדרך כלל לא מוסיפים את המילים או את השפה הזאת ללקסיקון שלהם. הם בדרך כלל רק עושים זאת אם יש בן אדם שמדבר אליהם פנים מול פנים. אז אני מדברת איתה, ואם אתם יכולים אז תדברו אותה עם הילדים הקטנים קטנים שלכם, גם באנגלית וגם בעברית, ואז זה יוסיף את המילים באנגלית שאין להם, זה יוסיף להם את המילים האלה. הדבר השני זה שילדים שלומדים שתי שפות בו זמנית, בדרך כלל חזקים יותר בשפה אחת מאשר בשפה שנייה. למשל, אני, יש לי שגיאות כתיב בכל השפות שאני יודעת, וגם אני מצפה שלבינתי השפה אחת דומיננטית לפחות, ואת השפות האחרות היא תוכל לדבר בצורה כאילו שפת אם, אבל משהו משתבש, תמיד משהו משתבש. אז הרע מספר 2, ועכשיו סיפורי מילה.